אריק השתמש בנו כדי להסביר לתומכיו למה הוא לא הרג את ערפאת. היו שם ישראלים, לוטי עושה מה שהם היו גם נהרגים. אבל זה היה תירוץ. אני חושב שהוא, כאמור, קיבל הוראה מאמריקאים שאסור לו לעשות את זה בצורה שתשאיר עקבות. זאת אומרת, שום פנים לא התקפה צבאית. ולדעתי, הבלתי מוכחת, אני חושב שבסוף הוא הצליח להרוג אותו ברעל רדיואקטיבי בעזרת משטף באחת הארוחות. ערפאת ערך ארוחות לכל האורחים שלו. אם באה עליו משלחת של אורחים מכובדים, הוא אהב לסעוד בחברתם, ולמעשה לא היה לו שום אמצעי הגנה. אני תמיד, כל השנים שהכרתי את ערפאת, אני תמיד תמדתי על אמצעי הביטחון הממש לא יעילים. הוא אף פעם לא היה מוגן באמת, כמו שראש ממשלת ישראל מוגן למשל. וזהו, אז מישהו חדר את השריון הזה, בטח אחת העוזרים שלו, כנראה אחת שסעדה על שולחנו מפני שהיה לו תואם שטעם את מה שהוא אכל, ולא ידוע שאדם אחר נהרג. וזהו, אז הייתה הלוויה של ערפאת, הלכתי לשם עם רחל, וירו באוויר, רחל נורא פחדה, היריות האלה באוויר, והיה המון עצום, ומצאנו איזשהו גבעונת כזאת, שהתמקמנו עליה, והצטרפו אלינו רמונדה טוויל, שממנה קיבלתי אתמול מסר באימייל ממלטה, וגם אשתו של מרואן ברגותי, ששמה פדווה נדמה לי. פדווה? כן, משהו כזה. אז היינו 4, רחל, אני ושתי האנשים האלה. רמונדה בכתה, נשפך ממנה נהר של דמעות. וקברנו אותו. האורחים המכובדים נכנסו להביע תנחומים. אני לא נכנסתי. ואחר כך הייתה אזכרה ביום ה-40. אצל הערבים יש אזכרה ביום ה-40. הייתי שם. היה שם שליח מצרי רם דרק. ניגשתי לאבו מאזן, אבו מאזן הציג אותי לפני האורח. אבל בין אבו מאזן וביני אף פעם לא נוצר אותו יחס אישי שהיה בין ערפאת וביני. קודם כל משהו אדם מאוד מכונס. וחסר לגמרי אותו חום שערפאת הפיץ סביבו. הוא אדם, אני חושב שהוא, ההשמצות עליו לא יותר נכונות מהשמצות שהיו לערפאת. אני חושב שהוא נאמן לערפאת, נאמן לקו שקבע ערפאת.